יונתן שומע שאימו קוראת לו להגיע לארוחת הערב. כשהוא יוצא מהחדר הוא רואה את בני המשפחה מתאספים סביב שולחן האוכל, ואת בני הדודים שהגיעו לבקר יחד עם השכן. איזו משפחה חמודה יש לי, הוא חושב לעצמו, וליבו מתמלא חום. ביחד, אנחנו באמת יכולים לעשות הכל. אז בעצם יש המון דברים שאנחנו יכולים לעשות כדי להפיג את הלחץ. ועכשיו רק נותר לבחור מבין כל האפשרויות. מה מרגיע אתכם?